את חיות היער, שתיים שתיים מכל מין, האריה והממותה, הגמל והשלבותה, וגם ההיפופוטם. איך פתחת את הצוהר, ומתוך התכלת הלבנה באה יונה. נוח, כמה זמן נמשיך לשוט על פני המים? נוח, כל החלונות סגורים כמעט חודשיים, וכבר אין לנו אוויר, לאריה ולממותה, לגמל ולשלבותה, וגם להיפופוטם. פתח לרגע את הצוהר, ואל תוך התכלת הלבנה שלח את היונה. נוח, מה אתה דואג? אין כבר חדל הגשם. נוח, מה? פתח את החלון, אולי הופיע קשת, והיא